כי שם, שלא כמו בבחירות, יש מנצח מובהק. עשרת ימים נוראים שעוקב אחרי האירועים שהובילו לרצח רבין, אבל מנקודת המבט של הרוצח, יגאל עמיר, שלום לירון זילברמן ויהודה נוריאל, שלום לכם. יהודה נהריה לוי. יהודה נוריאל, סליחה, אני מתנצל. קודם כל ברכות על הזכייה. תודה רבה. תודה. כן, תראה, מהביקורת על הסרט, די ברור שהוא לא בא לספר את סיפור רציחתו של יצחק רבין, זכרו לברכה, אלא יותר את הסיפור של הרוצח יגאל עמיר, ולמרות ששני הסיפורים האלה נפגשים ביריות אקדח, מדובר בשני סיפורים שונים לחלוטין. דווקא לא, הסיפור הוא כן סיפור על סרט על רצח רבין, דרך המסע של הרוצח של יגאל עמיר. בחרנו מזה מסיבה, רון לשם ואני בחרנו לספר את זה מהמסע של הרוצח, כדי לראות באמת מהם הדברים שהובילו אותו, כן, להגיע למעמד הזה, וגם חשבנו שזה מבחינת דמות זה, למדנו שזה מרתק וסוחף. יהודה, אני רוצה לשאול אותך, איך משחקים סרט כזה, דמות כזאת? כי מצד אחד זה נראה קל, כי מדובר ברוצח, אתה יודע, שעשה דבר נורא, שטלטל מדינה שלמה. מצד שני, אתה צריך לשחק דמות שבטוחה שהיא בכלל לא כזאת, שהיא לא דמות נורא. הרי יגאל עמיר בטוח שהוא הכי צודק, הכי נכון, הכי ישר, הכי גואל של עם ישראל. איך מגשרים על הניגודיות הזאת במשחק, בתסריט? איך מה? תחזור רגע. איך מגשרים על הניגודיות הזאת? איך מגשרים? אני לא יודע איך לענות על השאלה הזאת, אבל אני לא מסתכל, אני מסתכל על הדמות הזאת כדבר שלם, כדבר שהוא, כדי להבין את הדמות הזאת, את הלך מחשבה, אני לא יכול לשפוט ולחשוב על זה כטוב ורע או כמשהו שהוא דואלי, כאילו משהו שהוא שלם. כן, מצליחים לנטרל את זה? אז כן, אין לי ברירה אלא לצלול לתוך המים העמוקים האלה, ועם כל המורכבות הזאת בעצם לקיים או להעניש את כל הרבדים ואת כל המורכבות של הדמות, כדי שהצופה יחווה את החוויה ושהוא יעבור את כל החוויה בצורה הכי אמיתית שיכולה להיות. כן, טוב, אני לצערי לא יצא לי עדיין לראות את הסרט, אבל אני כמובן ארוץ לראות אותו. שיהיה לכם המון בהצלחה, גם ברכות על הערב, בהצלחה כמובן בתחרות הגדולה, תחרות האוסקר, הסרט הזר הטוב ביותר. ירון זילברמן, יהודה נהרי, תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה, תודה לכם.